האווירה של הקהלים, הדרבי התל אביבי הגדול, השני בעונה הזאת, יוצא לדרך בהיכל מנורה, מבטחים, כדור ראשון וכדור אדום. לורנזו בראון ניצל בהגנה כי הצליחו לעבור אותו, אבל הייתה שם חסימה, איזה כדור של זה, כמו בראון. ראינו ודיברנו על זה בתחילת המשחק, בעניין של מכבי תל אביב רצה. שים לב, למרות שכביכול ניבו היה איתו. כדור אצל ריברו מתחת לסלת, היה אחת, עולה בצד השני, ומניח יפה את השתיים. מנפור. עם החדירה, מנפור. שם את השתיים, סגר, מנפור. ובצדק. מחתי פעמיים מקו העונשין. גולדווין, עבירה על הגב, שם גם את השתיים. כרגע זה נראה, הנה, תסתכל פה את בנפור. סליחה, זה תומר גינת, נותן את העזרה. על הספסל עם השתי נקודות שלו, אבל יש לו גם שתי עבירות. 4-4 לסיום הרבע הראשון, זהו ברטימו. אלכסנדר, אלכסנדר! יואו! קבל מייצה עכשיו, אבל לא. ככה נועצים, ככה! את הכדור הזה פנימה, וקולסון עכשיו מתאושש מנפילה לא סימפטית, ובצד השני תומר גינת! תומר גינת! אז קודם כל, מכבי תל אביב, אתה יודע, כבר פעם שנייה ב... למה? כי הוא לא מקבל, אבל אז שהוא מקבל, הוא מתעקש לזרוק גם. הנה הורד, שגם הוא נכנס לפני שתי דקות. עם יורו סטפ מוזר, אבל מניח יפה עם הלוח. שים לב מההתקפה הראשונה, איך השחקנים של הפועל תל אביב מצליחים להגיע לתוך הצבע. תראה גינת, על סורקין, אבל סורקין לוקח אותו. שם עליו את השתיים כמו גדול. דרבי הזה מתחיל לקבל פה קצב. הנה בר תימור, עם העבירה של בלאט. אתה יודע, יש קבוצות שאתה לא צריך לסמן. ברגע שאתה רץ לשחקן, זה אומר... בקימור, משתמש בטלמנסון, בשביל לחדור, להשאיר לו דיש, הוא מוציא החוצה לאור, וסוף שעות! הכל נכנס להפועל ברבע הזה, הכל. פיק אנד רול וריב פיק אנד רול עם ריברו, זה הולך לכהן שנותן לו כדור נהדר, יורו סטאפ, אופי ריברו. כזה גמור היה נדולו, אם אתה זוכר. כן, אתה יודע, ובר תימור היה שם, רק שבאת כזה דבר, הדבר האחרון שאתה חושב עליו זה לעמוד אופנסיב, אני תל אביב מנסה לעמוד אזורית, אבל זה לא בדיוק אזורית. אורד מחטיא את המקצת בחצי הזה, בלאט מריץ את ההתקפה, אבל ייאלץ לארגן פה משהו חדש. דרך ג'יי כהן, פעם שנייה כבר כשהוא מאכיל את ריברו, והקהל הצהוב מתעורר. אז היה כבר 9 מבוא ל-12. פתאום זה רק 5, ויהיה עוד כדור אחד למכבי תל אביב, עד שהרבע הזה יסתיים. אופנטיין, נשלח לה... פנים 3 מאחור, זה אומר שהאמצע די פנו. פה אנחנו רואים אותו אותו מעלה. פיק אנד רול, המוסר, יוצא החוצה, באזור המיד פוסט, החוצה, עם שתי מסירות. ריברו בסוף שעון, ריברו זריקה קשה, עבירה אין, ריבאונד צהוב, יש לדיבר תולומיאו, יוצא החוצה, יש לו 3 שניות, 2 שניות, אומרים לו תזרוק. אז הוא זורק, וגולע! וגולע, ג'וני ברטולומיאו, כמה שדקות של אחלה דרבי, סו פאר. בגב שלו, אבל משתלט עליו. 2 דקות בתוך הרבע השני. דיבר תולומיאו, יופי לג'יי כהן, שמסתובב ומחטיא פעם ראשונה, פעם שנייה הוא כבר מניח. קודם כל הוא לא קרא נכון, מכיוון שכל זאת... הוצאו ממני, אני מסתדר פה לבד, אני מרים שלשה. ימינה מדי, ניבו על הכדור החוזר, ג'יי כהן, הוא פנוי לשלשה. אלו השלשות של ג'יי כהן. הקהל הצהוב עכשיו משמיע את קולו, הוא רוצה עוד נקודות. עוד 2 של ג'יי כהן. שמנסה להיכנס לתוך הצבע ולייצר זווית לזריקה, הוא מייצר זווית למסירה, והכדור של ניבו נוזל. תומר גינת השווה בשתי זריקות עונשין, אבל מאז סורקין, 3 מטר מחוץ לקשת. ואולי עכשיו עוד 3 בצהוב, בוודאי! ג'ון דיבר תולומיאו. המהלכים האלה הם עדיפים על פה, הנה אתה רואה, הוא מתחמק מהעבירה. את הכדור הזה, איזו מסיעה ג'ון דיבר. לפעמים מהלכים כאלה עדיפים על לזרוק סתם ול... דיבר תולומיאו מול בני, לא יאסס לעשות פה פאול, אבל לא עושה. הכדור הולך לסורקין! רומן סורקין, גם הוא יודע לנעוץ. 46 צהוב, 41 בלבד אטום. כן, הטוויסט הזה התחיל בסוף הרבע הראשון, הנאיביות של... אבל בטח שלא רואים את קולסון לשחק עם הגב לסל על שחקנים נמוכים. ראית את המוב הזה? איזה. וט מוב קוראים לזה. בדיוק.
ג'ייקוב בראון קצת מדדה בירידה להגנה. מדדה דרכו להגנה. הוא, יש לו את הדיאדוע הזה, בילדי. הוא נולד ככה. נקווה לטובתו ולטובת האדומים שזה לא חמור. כל סוף מתפנה לשלשה, וזה הראש של ג'ייקוב בראון. אז ג'ייקוב בראון דידה לתוך החסימה, וכל סוף מנצל את זה. מנפורד. יופי לתומר גינת, אין עבירה, כדור חוזר יש לו, ואיבוד כדור גר, אבל הוא חטף שם פצצה. קודם כל כדור נהדר. בירידה. לא, הפצצה מניבו, מניבו. גינת מוצא את מנפורד, מעדיף כדור קשה פנימה וגולסון קורא, זה יפה. גולדווין רץ קדימה עכשיו, יש לו די ברטולומיאו, מצטרף. לא יכול לזרוק, גולסון יכול! גולסון עם הלוח! ראש, בחוץ. מנפורד רוצה את קאמיקס באחד על אחד, עובר יפה מאוד את האיש שלו ומניח שתיים. כן, ולדעתי הפועל תל אביב פה, דני פרנקו טועה. כן, זה התרגיל שמכבי, שהפועל תל אביב פתחה את המשחק, והייתה פה הגנה לא רעה בכלל של בולדווין. פלאט. נימה לניבו! איזה יופי! וניבו בתוך הצבע יודע איך מניחים בתוך החישוב. ופיק אנד רול זה הלחם והחמאה של תמיר בלאט, להזכיר לך סוף רבע ראשון. מכבי תל אביב עם איזה 2-3 פעולות. עד שהפועל תל אביב מחליטה כל פיק אנד רול איתו להחליף, היא לא עשתה את זה. גם בצד השני יודעים להכניס כדור לתוך הצבע לשחקן גבוה. ג'ייקוב בראון מול מנקו. שום מרים כדור, אבל גולדווין קורא את זה מקילומטר ועודף. הנה המתפרצת של מכבי תל אביב, קצת נעצרת. אין לי תמונים שחבית הצהובים, אבל יש שחקן מנוי, זה מנקו מהפינה. מוותר על שלשה בשביל חדירה, ומניח את היד החלשה. הפועל תל אביב מעבר לעבירות הקבוצתיות. הנה עם הזווית הזאת, הולך יפה לטבעת לסיים בשתיים. בסק מכבי תל אביב, הפועל תל אביב, כי מכבי שולט. יש כבר שלוש פעמים בפעם השלישית וחוטפים לו. והנה מתפרצת, ברטי בור פנוי, אבל אורד רוצה לבד, ושם על ידי ניבו! בארץ הרחפנים, תראי, תראו מאיפה הוא מגיע, הוא לא בפריים בכלל, עכשיו הוא נכנס! איך מפה? אז נכון. עד מה שנקרא, בלאט לניבו, אבל מתערבת שם יד אדומה של אלכסנדר, בדיוק בטיימינג הנכון, ובצד השני, מנפורד! מנפורד! אתה רואה מה זה, ברגע שיש חצי דיפלקשן, שלא לומר, אתה יודע, איבוד כדור, זה ישר, גם פעם ציבור כמו ג'ייקוב בראון, עם האוטלט פס היפה הזה. ארבע נקודות לקסייבר, מורידות הפרש של 11-7, אם הוא יישאר ככה בעוד 10 שניות לסיום הרבע, זאת נדע מיד, פלאט מתכנן תרגיל, עכשיו הפיק אנד רול, עכשיו המסירה לניבו, מתחת לסל, וככה מסיימים בצבע, זה היה צפוי. למעלה, היא שולחת למעלה את מנפורד, אבל חוסר תאום, קאמינס לא יודע שזה חילוף. אז הם... אין לו את זה. אבל הריבון של ריברו, וריברו עוד בשתיים! ומכבי תל אביב! יותר כל כדור, כמו מי שמפקשש, אתה רואה איזה קייל אלכסנדר, ומכבי... מועד קצת, ברטימור. גם הוא עוד לא ממש מצליח לבוא לידי ביטוי במשחק הזה. מנפורד מהבינה, מנפורד! שתי שניות, אתה יודע, שטים ברטולומיאו לא היה איתו, בולדווין פה נרדם, פה את תל אביב כבר, אתה יודע, עם כמה דקות כבר עם הרכב גבוה, הורד בעמדה מספר 3. לאון לאון, שני פוזיישנים עם הבדל בין הקבוצות, אקזייביר מנפורד מתעורר לחיים במחצית השנייה. כל אלה שזוכרים את הדרבי האחרון, אבל בולדווין... בין השחקן של הורד לבין אלכסנדר, זה צריך להיות חילוף. הנה החוסר תשומת לב של שנייה של בולדווין. כן, זו הבלת האהובה על... איבד את מנפורד, אבל פה זה צריך להיות חילוף. אתה יודע, בשביל זה הפועל תל אביב משחק איתי בהרכב עוד. עם סל בעבירה, ולהרגיע קצת את הצהובים. הנה הקו, ניפו, ביד אחת. כל סוף. כאילו לא מכירים את מכבי תל אביב, שהיא קבוצת ריבאונד התקפה הכי טובה באירופה. נקודה. זה מיסמאץ', קולסון מנצל את זה, בטח מנצל את זה, ומתרשתק את מנפורד, מנפורד מתרשתק אותו בחזרה. קצת אחרת באווירה הזו שיש מסביב, בולדווין חצי מרחק, שטוח, ריבאונד ברטימור, שולח עכשיו את מנפורד לאחד על אחד, מגיע סורקין ומדביק. לא לקח בחשבון את רומן סורקין. עכשיו בולדווין יורד, הוא בסך הכל מעכב, ומגיע, מה שנקרא? לורנזו, פיק אנד רול עם ניבו. זה הולך לבולדווין, לא זורק את השלשה, כי אפשר להיכנס לצבע ולתת לניבו לתת פיס לטבעת. חברים וחברות,
הגנה טובה. הגנה נהדרת. לורנזו בראון עכשיו. מיסמץ' של סורקין עם מנפורד. לוקח אותו אל מתחת לסל וזאת השתיים. כדור בפנים. ועושה את העבירה, עושה כל טעות אפשרית. לתחום העבירות, מבקש אחרי האקשן הראשון בהתקפה, לנסות להכניס את הכדורים פנימה לרומן סורקין על ג'וש ניבו. וקובן בראון מאבד ללורנזו בראון. וההפרש תומך כבר ל-19. חמש דקות לסיום, מכבי תל אביב בדרך להשתלט לגמרי על הדרבי הזה. להחזיר את ההגמוניה לצבע הצהוב. לא אם אתה שואל את אקסייביר מנפורד. עד שהוא מתחמם, אקסייביר מנפורד, אולי בדרבי הזה זה קצת מאוחר, אבל בינתיים מייצר... יכול להיות שזה קצת מאוחר מדי, והרבה מדי, אבל לזרוק ולקלוע. ולתחושתי, שני המאמנים מתחילים להבין שהמשחק הזה הוא של מכבי. בטח עם עלי הפתה של קולסון, זה כבר 19 הפרש. איזה יופי של תנועה של קולסון רחוק מהכדור, ואיזה יופי של מסירה. ולצערה של הפועל תל אביב, שוב מנפורד מעורב בכישלון ההגנתי הזה. 17 לבונזי קולסון. יהיה לנו שוויון אחת בדרבי עם העונה, ועוד 100 וקצת שניות. קאמינס. קאמינס, 3 נקודות. עוד קטש, פנים חתומות. אבל מסמן בי על משחק חשוב וניצחון ענק, לא רק של הקבוצה שלו, אלא גם שלו. וכל מה שקרה, הוא מסתובב ככה מסביבו. מבחינת המצב רוח. וזהו זה. הדרבי השני של תל אביב.